הוא שיפר את מצבה הכלכלי של ישראל, כל הכבוד, שיפר את מצבה המדיני, יפה ביותר. אבל, מה יחשוב שר ההיסטוריה על בנימין נתניהו כשהוא יגלה שהוא חותר במודע וביודעין מסיבות אישיות נגד היכולת של המדינה הזאת לקבל הכרעות באמצעות מערכת אכיפת החוק? הוא מהווה איום ממשי על שלטון החוק בישראל. גם מי שמקשיב לו ומאמין לכך שרוטפים אותו, חייב להבין שאין לנו תחליף ליכולת לקבל החלטות באמצעים שלטוניים. לגופו של עניין, אם מסתכלים על הגורמים שמואשמים ברדיפה, זה ממש מגוחך. מפקד המשטרה רוני אלשיך מתנחל עם כיפה הרבה יותר גדולה משלך אור ומשלי גם ביחד. אין לו ברקע שלו את מה שלכאורה מצפים שיהיה למי שרודף אחרי ראש ממשלה מימין, מסיבות פוליטיות. אותו הדבר עם היועץ המשפטי לממשלה, זה שסיים את תפקידו רק לפני יומיים. האדם הזה הוא איש ימין, רוויזיוניסט. האדם הזה הוא אדם דתי. האדם הזה עבד עם נתניהו שני ומעריך אותו. והציל אותנו עם דוח גולדסטון שנלחם. וכולי וכולי וכולי. כאילו הקדוש ברוך הוא שם בעמדות המפתח את אותם אנשים שהם הכי פחות חשודים על רדיפה פוליטית של אדם בגלל דעותיו הימניות. ולכן כל הקמפיין הזה הוא לא אמין, אבל בלי קשר לאמינות שלו או לא, בנימין נתניהו היה קצין בסיירת מטכ"ל וסיכן את חייו עם מדים של סגן וסרן. עכשיו הוא היה עם מדים של ראש ממשלה. לא מבקשים שיסכן את חייו, מבקשים שבסך הכל יציית להליכים הפורמליים, החוקיים שאין בלתם במדינת חוק. המעמד המזעזע שלו, יחד עם שורה של שרים, על מדרגות בית המשפט המחוזי בסלח הדין, כשהם בעצם אומרים, אנחנו לא נותנים אמון במערכת, שאנחנו הולכים להישפט לפניה, הוא מזעזע תרבותית. והוא מסוכן ביותר לחברה הישראלית, הרבה יותר מהצנטריפוגות אי שם באיראן.